כן, המצוות הרב. תודה רבה. היום ראש חודש ניסן, בגמרא בשבת פ"ז עמוד ב' אומרת, יום שנטל 10 עטרות היום הזה, ולכן הוא יום גדול מאוד, שחוץ מקורבנות מיוחדים שהוקרבו בו, כמו קורבן נחשון, מה זה קורבן נחשון? הוא היה הנשיא הראשון, נחשון בן עמינדב למטה יהודה. חוץ מן הקורבן הזה, היום הזה זה יום שירדה בו אש מן השמיים להורות ששכינה שורה בישראל. זה היום שקיבו עם ישראל, ולאחר שבעת ימי המילואים שמשה רבנו היה משמש בכהונה גדולה, הגיע היום הנכסף, יום השמיני, הוא יום א' ניסן. והיום הזה מסוגל להרבה מאוד מעלות גדולות שהערכנו בהם. אבל יש נקודה אחת שכדאי מאוד ללמוד אותה, גם אם זה יהיה חזרה גם טוב. והנקודה הזו נקראת ברכת כהנים. היום הזה זה היום הראשון שברכו ברכת כהנים בעולם. זה היה יום ראשון, אחד מעשר עטרות שניתנו ביום הזה, כמו שמופיע בסדר עולם רבה, כמו שמופיע שם בגמרא בשבת פ"ז עמוד ב', זה יום ראשון לברכת כהנים. ואנחנו הולכים כבר לבית הכנסת ומתפללים, פעמים שיש כהנים, פעמים שהגענו לבית הכנסת ואין כהנים. ואם אני אשאל, האם אנחנו יוצאים לאחר התפילה ומחזרים אחר בית כנסת שיש שם כהנים כדי לשמוע ברכת כהנים, התשובה תהיה, כן. אני מקווה כן. מקווה. אז כן, אני מצוות. למה? למה אבל זה ככה? כל תברכו. למה אבל צריך לחזר? באמת, אין לי חיוב. יש לי חיוב? אין לי. אם יש כהנים, הנה מתו ומנעים. אין כהנים, אין חיוב. אני לא חייב ללכת לבית כנסת אחר. אבל כשרואים כל כך הרבה מעלות נשגבות שכתבו רבותינו על ברכת כהנים, אני לא יכול למנות את הכל, אבל אני כן אמנה לכם קצת שראיתי, לא הרבה. אל תדאג, יצחק, העתקתי, אני לא גאון כמוך. ואני אומר לכם מעט ממה שמצאתי. יש את רבי נחוניה בן הקנה, וכתוב שם בספר הבאיר, אני חושב שכמה קדמון שאתה יכול לומר זה עוד יותר קדמון ממה שאתה חושב. וכתוב שם, מהי דכתיב היה כאשר ירים משה ידו וגבר ישראל? מלמד שהעולם מתקיים בשביל נשיאות כפיים. משה רבנו הרים את הידיים שלו, כולנו מכירים את המשנה בראש השנה. ידיו של משה עושות מלחמה או שוברות מלחמה, אז שם לימדנו רבותינו לשעבד את ליבנו לאבינו שבשמיים. אבל הלימוד שקיבלו רבותינו בדבר הזה, תדע שהעולם קיים בשביל נשיאות כפיים. בקה דקמח לרבנו בחיה, והוא כותב בערך ברכה, ידוע, ידוע, כי כל העולם מתקיים בזכות ברכת כהנים. שכן אמרו במדרש תהילים שוחר טוב זין בפסוק, אלוהים שופט צדיק, זה ישפיל וזה ירים. תמן תננן, איפה זה תמן? שם, איפה זה שם? ירושלמי סוטה פרק ט' הלכה י"ד, כתוב שם כך. רבן שמעון בן גמליאל אומר, מיום שחרב בית המקדש אין יום שאין בו כללה, ואין טל יורד לברכה, וניטל טעם הפירות. רי אומר, אף שומן הפירות ניטל. רבי שמעון אומר, אף הטהרה בטלה. טוב, אז כל כך קשה, מה עושים? אמר רבי אחא, בזכות מה אנחנו עומדים? בזכות ברכת כהנים. אולי לא רואים את זה, אולי אנחנו לא מרגישים, אבל כך כתוב ברבותינו. אומר ילקוט ראובני, הוא תמיד מביא עניינים שהם קצת יותר נסתרים, יש שם עניינים גבוהים. הוא אומר, תדע, מהי טעמה נשיאות כפיים? למה דווקא נשיאות כפיים מעמיד את כל העולם? משום דאית בידיים עשר אצבעות. יש בידיים עשר אצבעות. ועשר אצבעות דומות לעשר ספירות. היום כש...
אמרנו, מי שאמר את ברכת האילנות, אז היה הקדמה שנזכה, מטל השמיים, שמני הארץ, רוב דגן ותירוש, וכיוונו שם בספירות, ואותם 10 אצבעות, שהם כנגד 10 ספירות, הם נגד 10 הדיברות. ובהם נכללו תרי"ג מצוות, כמו שכותב רבנו סעדיה גאון. שיש תרי"ג מצוות ב10 הדיברות, ונכללו בתרי"ג אותיות, אם תספור את האותיות של 10 הדיברות, 613 כמניין המצוות. ובה הרמז אומר ילקוט ראובני, מה הרמז? שאתה אומר את הראשי תיבות, בני ישראל, אמור להם, מברכה השם וישמריך, יאיר השם פניו אליך וחונקה, ישא השם פניו אליך וישם לך שלום, הראשי תיבות מדויק 613. אני בזה כתבתי, אבל אמרתי, יתרו יש לו מוח מחשב, הוא ישר הופך את זה, מוריד מעם, מעלה מעם, שלא יהיה פדיחה, אז עשיתי מהר במחשבון, לא בראש, יצא מדויק 613, כמו שכותב ילקוט ראובני, ללמדנו בה. הכהנים הללו עומדים על ההיכל, מרימים את הידיים שלהם 10 אצבעות, ב10 אצבעות הללו נכללו 10 ספירות, שהם כנגד 10 הדיברות, ובהם נכללו תרי"ג מצוות. גם אם הם לא מכוונים את כל זה, היה ראוי לכל כהן לשבת ללמוד קצת מה הזכות שניתנה לו. כדאי מאוד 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 שכל כהן ילמד, שב תלמד, תראה איזה זכות מן השמיים בחרו בך. לא אני אומר את זה, היה רבה של צפת, היה הגאון רבי שמחה כהן קפלן, הוא היה רבה של צפת, ותמיד באים אליו, תספר לנו סיפור, איך מויש אומר, תספר לנו סיפור. אז היה אומר להם, אני בצעירותי הייתי בווילנה, ושם אני הייתי זוכה להתפלל עם רבה של בינמה, היה רב חיים עוזר, רוג'ינסקי. אני הייתי בחור צעיר, 13 שנה ביום אחד, אני כבר עולה לשאת כפיים. הוא אומר, הוא לא פספס אף יום. כל יום, אחרי ברכת כהנים, היה ניגש אליו, לוקח אותו הצידה, מחבקו ומנשקו. ואומר לו, תודה רבה לך, שהשם יתברך שלח אותך לברך את יהודי וילנה. אתה זה שמברך את כל, קיבלת מנדט מהקדוש ברוך הוא לברך אותנו. על מי אתה מדבר? אתה מדבר על אדם שכל התורה מקופלת לו בראש, שהוא גאון הגאונים, הוא עצמו, פי חכם חן, תברך, טוב מאוד, לא, לא קיבלתי מנדט מאלוקים לברך. הקדוש ברוך הוא כשחילק את הנשמות, הוא יודע כל אחד באיזה שבט הוא שם. היום באי רצון שאחרי ברכת האילנות, אשכל אומרים את זה אחרי עילוי הנשמות, מי שאומר את התפילה הזו כן או לא, ואם היא שבט יהודה, אני... מה, אתה לא יודע מאיזה שבט יהודה? איזה שבט אתה? אני לא יודע. אבל מי שהוא לוי, מי שהוא כהן, הוא לא צריך להגיד ואם. יודע מאיזה שבט הוא. מן השמיים בחרו בך. תברך. ללכת תקבל ברכה מפי שהקדוש ברוך הוא בחר בו, השם בחר בך. אז הקדוש ברוך הוא אמר, ואני אברכם, ואני אברכם לישראל. כך לשיטה אחת, ואני אברכם לכהנים שהם מברכים את בניי. אז השם יתברך נתן להם כוח, אתם תברכו. מה? אני לא כל כך שמעתי שם, אני מבין אם הבנתי נכון. הוא אומר, אם הכהנים לא בזמן התפילה, הבנתי. משהו כזה הוא אמר. כל כהן שקיבל מנדט לברך, המנדט הזה הוא לא בשעה מסוימת. יש מניין בנץ, הוא מברך ברכת כהנים, יש פתאום מניין ב8, הוא רוצה לעלות לברך. אתה מסכים לו? כן. 11, גם טוב, צריך לדעת איזה מניין זה יהיה, שחרית ומנחה. אבל נניח שקיים טוב. אז הפה הזה מורגל, שכשהוא פותח את פיו בשמיים, השם אומר, תתנו לו, למה הוא כהן? אני בחרתי בו. מספיק שכל בוקר יעבור ליד החנות שלך, יגיד לך, יתרו, תהיה בריא. מספיק, זה פה שלו, הפה שלו, זה השם בחר בו. אז להרים את הידיים או לא, זה עוד שאלה בפוסקים. כתוב ברבותינו, כך מביא החסד לאברהם אזולאי, זה היה סב סבו של הגאון חידה. מעיין זין, נהר כבב. הנה מיטתו של שלמה, ככה הוא כותב, לא על הפסוק, אלא הוא מדבר על המיטה של שלמה. הוא אומר, מיטתו של שלמה, תדע שהיה בסודות גדולים.
וכל מה שיכולנו ויש לנו רשות לפרסם, נפרסם. מה זה יש לנו רשות? מה, יש צו איסור פרסום לבעל חסד לאברהם? הוא לא יכול לפרסם. מה זה יש לנו רשות לפרסם, נפרסם? משמע שיש הרבה סודות שאין לנו כלים בנפש לקבל את הסודות הללו. אבל קצת מה שהעולם יכול לסבול, מפרסם לנו סף סבו של הגאון החידה. והוא אומר, תדע, ש-60 דפים, כוונה עצים קטנים, הקיפו את מיטתו של שלמה המלך. שמה יש אורך גדול, איך היה הסדר שלהם, וכמה לצפון, כמה לדרום, כמה למזרח, כמה למערב. הוא אומר, אבל על כל דף, על כל עץ, היה עוד אחת מברכת כהנים שיש בה 60 אותיות. כל דף, וזה מה שהקיף את שלמה המלך ושמר עליו מאותם מזיקים ומהשמדי מלך השדים. זה מה ששמר. כתוב ברבותינו, הנה מיטתו של שלמה 60 גיבורים סביב לה מגיבורי ישראל, כולם אחוזי חרב ולומדי מלחמה, יש חרבו על יריחו מפחד בלילות. אמרו רבותינו, מיטתו, אין מיטה זו עשויה אלא לפריה ורבייה. כשם שמיטה זו פרה ורבה, כך כל מה שהיה בבית המקדש היה פרה ורבה. ולכן, הנה מיטתו, מדובר פה על כל סוד בית המקדש, שאפילו דברים דוממים היו פרים ורבים בבית המקדש. של שלמה זה הקדוש ברוך הוא, מלך שהשלום שלו. 60 גיבורים סביב לה, אלו 60 אותיות שבברכת כהנים. מה זה מגיבורי ישראל? שהם מגברים את ישראל. הם נותנים לעם ישראל כוח ששמו של הקדוש ברוך הוא נזכר בכל אחד ואחד מהם. יברכך השם, יאר השם, ישא השם. כולם אחוזי חרב ולומדי מלחמה, מה זה? אומר שמה, כולם אחוזי חרב שהם נלחמים כנגד כל פורענויות שמוזכרים בתורה. יש חרבו על ירחו, שאפילו אם רואה האדם בחלומו חרב מונחת בירחו. ובילקוט שמעוני כתב, מה ראה ירח? אלא לומר לך, אפילו ירח מונחת בצווארו. מה יעשה? ישכים לבית הכנסת ויעמוד לפני הכהנים וישמע ברכת הכהנים ואין דבר רע מזיקו. לפיכך סיים ואמר לכהנים, כה תברכו, תעשו את זה ותשרו שכינה בישראל. מכאן יצא מה שכתוב ברבותינו, רואה חלום בנפשו עגומה, יאמר בברכת כהנים. נכון? מאיפה זה הגיע? הנה מקור מזה דברי רבותינו, גם בילקוט שמעוני, גם החסד אברהם מביא את זה, שיש כוח בברכת כהנים לעקור אפילו חס ושלום. אדם מרים לו בחלום גזרה רעה שנגזרה, לא יבוא ולא יהיה, שיש חרב מונחת על צווארו. אפילו אחי, יש כוח. מה? נכון. ראיתי בזה אורך גדול, אני אגיד לכבודו רק נקודה אחת, אבל אני עדיין ממליץ לכבודו, בלי שהרב שומע בסוגריים, איך שהרב מגיע לפה שיעור הבא, כבודו ישחט אותו, יוציא ממנו ככה, במאה מקומות אני בטוח. אני אומר לך נקודה אחת, כתוב ברבותינו שצריך לברך ברכת כהנים בשמחה. זה התירוץ הרגיל, שאחינו בני אשכנז בעיקר, אתה תראה את זה, שזה בגולה, אתה תמצא את זה גם בדבר יעיר הקודש, בשטיבלך למשל, יש שם שלט גדול, בהוראת המרד דעתרה וכו', מנהג אבותיהם בידיהם, ואנחנו מכבדים מה שהם אומרים. שצריך להיות בשמחה גדולה, כשמברכים טוב עין הוא יבורך וכו'. זה הטעם הרגיל שידוע, אבל אני ראיתי דבר פלא, שברכת כהנים היא כל כך חמורה, שאם יעריכו בה מאוד, הרי זה נקרא מפציר בהקדוש ברוך הוא, הוא מוכרח לעשות דברו, ומפני חומרתה התקינו שלא לאומרה, אלא בימים טובים שנפשו של האדם טובה עליו. ואז לא יפציר בקדוש ברוך הוא יותר מדי. הלמדת שזה כדי לא לעשות שחיטה שמה. הסוחט אצל הקדוש ברוך הוא אל תעשה, תשחט את הרב, זה אני אומר לך, בינינו בלי שהוא שומע ככה בסוגריים. אבל כדאי. הנה, רב דוב קוק, בבקשה, טבריה. שבכל המקומות יגידו, הוא אומר.
קשה. והוא כהן. לא תגיד עכשיו הוא אומר את זה, הוא כהן והוא יודע. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אז כן, ודאי. יותר מזה אני אגיד לכם, אנחנו בתור בשר ודם נשאל מה אנחנו מתאבים, כל אחד יגיד זה מתאבה לזה, זה מתאבה לזה. לו יצויר שהיינו יכולים לשאול למה הקדוש ברוך הוא מתאבה, יש דבר כזה? השם יתברך שייך להעניש אותו באלף, לעשות לו האנשה, כאילו הוא בן אנוש שמתאבה. אבל רבותינו בגמרא בסוטה למתחית כך אומרים, מניין שהקדוש ברוך הוא מתאבה לברכת כהנים? הוא מתאבה, יש לו תאווה לדבר הזה כביכול. אז זה לא מושגים של תאווה כמו אצלנו. אלא אומר הקדוש ברוך הוא, הלוואי, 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 ואתם תגידו ברכת כהנים. אומר הנציב מוולוז'ין בספרי, בפתיחה לנסו, פרשת נסו. הוא אומר, תדע שכל הברכות שבעולם כלולות במילות הקצרות, כך הוא כותב שם, אצלנו בדור שלנו זה נהיה מילים. עשו לו שינוי. במילות הקצרות של ברכת כהנים, ועליהן אין להוסיף, ומהן אין לגרוע. ברכת כהנים. אז אנחנו נמצאים במציאות כל כך טובה. למה? יש לך ברכת כהנים. עולים ומברכים אותנו. תעמוד ותכוון. בוא תקבל. אז השאלה, מה נותנת ברכת כהנים? כולנו מכירים את רש"י בפרשת נשא, יברכה השם בממון בשמריך מן המזיקים. אנחנו רואים את זה גם בקדיש, רווח והצלה. יש שכח, למה צריך רווח והצלה? לפעמים יש רווח בממון, אבל נופלים הרשויות על האדם. לא, תן לי רווח והצלה, שלא יגנבו מזיקים ושלא יבואו רשויות ושלא חס ושלום יאבד הכסף בעניין רע. רווח והצלה, שנצליח עם הכסף הזה לעשות מימוש טוב. אבל אני רוצה לומר כמה דברים שראיתי בדברי רבותינו על ההתחלה. את כל ברכת כהנים לא נספיק, אולי שבוע הבא, אבל קצת. אנחנו כבר זוכרים כל יום בברכך השם. אז בואו נראה. יש הרבה אנשים שבגלל כל התלאות שהדור שלנו עובר, שמהר יגאל את עם ישראל מתוך חסד ורחמים, אז הם נמצאים בעצבויות. יש כאלו שהעצבות היא מינורית, היא קטנה. יש כאלו שהעצבות היא חודרת עד העצמות. ויש כאלו שלוקחים כדורים לעזרה, זה נקרא כדורים תומכי נפש. טוב, כל אחד במקום שהוא נמצא, כולם מתמודדים. ראיתי כתוב ברבותינו, כך כתוב בפירוש שרי לבעל הבכור שור, ועוד. הוא אומר, יברכך השם בשמחה. כלומר, יש סגולה, כשבן אדם שומע את המילה יברכך מן הכהנים, הוא מכוון שהקדוש ברוך הוא יסלק ממנו את העצבות לזכות לשמחה. יש עוד פירוש ברבותינו, יש אדם שרוצה גדולה שתבוא מן השמיים. גם על העושר זה נאמר, גם על הגדולה זה נאמר, שכל דבר שאדם נוטל מעצמו, זה סדרה אחרה, יכולים לקחת לו את זה. אבל אם הוא מקבל מן השמיים גדולה, את זה אף אחד לא יכול לקחת. אם הוא מקבל עושר מן השמיים, אף אחד לא יכול ליטול ממנו, כמו שהגמרא אומרת, המפורסמת מאוד ביומה, במקומך ישבוך, בשמך יקראוך, משלך יתנו לך, אין אדם נוגע וכו', כולם מכירים את זה. כתוב ברבותינו, יברכך השם בגדולה, שנאמר, ואתה השם אלוקים אוהל וברך וכו', שזה מגיע, הברכה הזאת, הגדולה מגיעה מאלוקים, מתי מחלקים את הגדולה? בברכת כהנים. אז אדם מצד אחד צריך להיות כלי, תכוון את אותו דבר שאתה מרגיש שיש לך בו צרה. רבי שלום שבזי, יש לו ספר נקרא חמדת ימים, זה לא חמדת ימים שאתם מכירים אולי בחנויות, זה ספר אחר, חמדת ימים, סדר פרשיות שבוע תימני, כן, הציון שלו הפך להיות תל תלפיות בתימן. רבי שלום שבזי, כן, כבודו מכיר משפחה? משפחה שלו? לא, כבודו, לא משפחה שלו. אבל מכיר אותו. אז אני מדבר על הספר, לא על הציון. כבודו פעם סיפר עליו שבא איזה מישהו
כן, היה מקובל, אבל יש הרבה מהתימנים בגלל הציון שלו הפסיקו להאמין בקבלה, צריך לדעת את זה. שלא, הם לא בגלל קבלה שלהם בעיה. סיפר לי יהודי תימני שהיו הולכים ועובדים כאילו עבודה זרה. היו באים, כל דבר שהיה קורה להם, באים לציון שלו, ואז היו נושעים, אז מה הם היו עושים? באים כמו מקריבים קורבנות. ונעשה הדבר הזה כן, עבודה זרה, עמדו וגדרו. ככה סיפר לי, ייתכן וזה אמת, ייתכן ולא, אבל נזכור שגדולי הפוסקים כבר כתבו שמי שלא מאמין בחלק אחד מן הקבלה חס ושלום, הדברים ידועים, ורבנו עובדיה לא רצה לשבת בהרכב דיינים עד שישבעו לו בשבועה חמורה, שמאמינים שכל דברי הזוהר, דברי אלוקים חיים, והכל מפי רבי שמעון בר יוחאי וכן הלאה, והדברים עתיקים ואין בהם עניין להאריך, רק לזכור, הוא עצמו, רבי שלום שבזי, כותב שאם אדם נמצא בגלות והוא חושש, ריבונו של עולם, מה יהיה? הוא אומר, אתה לא צריך לחשוש, מה שאתה צריך לעשות זה להגיע לבית הכנסת בשעת ברכת כהנים, וכשהם אומרים יברכך השם, תכוון שבגלות, כל עוד אתה נמצא בגלות, הקדוש ברוך הוא יברך אותך. ואז יש לך שמירה, יברכך השם, הוא אומר בגלות. וישמירך וישמור לך את החץ, והוא כותב את הלימוד למה זה מגיע ככה. עוד כתוב ברבותינו, שאם יש לאדם בעיות עם יצר הרע, לא מכיר מי שאין לו בעיות עם יצר הרע, אבל המהרש"א כותב שסתם יצר הרע זה עריות. אז מי שמרגיש בעצמו שיש לו קשיים בנושא הזה, בפרט אם יש לו איזה מכשירים שהם קצת פחות מסוננים, ויצר הרע יכול לתפוס אותו, לצאת מתוך המכשיר, לתת לו חיבוק גדול, אז זה בעיה קשה. למה? זה חיבוק דוב, הוא יכול להרוג החיבוק הזה. נראה אוהב, אבל הוא אויב, מה נעשה? לא רואים את זה. אומר, אם יש לאדם בעיה עם יצר רע, אז צריך קודם כל לזרוק את היצר רע. אבל אם הוא רואה שהוא לא מצליח להתמודד, יעמוד בברכת כהנים, ובלב, בנפש, לא לדבר בפה, בברכת כהנים. יברכך השם בחוכמה, וישמרך מיצר רע. כלומר, ייתן לך נקודת חוכמה, שבנקודה הזאת אתה מואס ביצר רע. כי השם יהיה בחסלך, ושמר רגלך מלחד. זה תלוי באדם עצמו. ראיתי שהרבה מאוד אנשים, ושאלתי גם את מור אבי שיחיה, ולעבדי בין חיים לחיים, שאלתי את סבא, האם הוא זוכר בחוץ לארץ שהיו הילדים הולכים מתחת לתליטות של ההורים, והם שמים את הידיים עליהם? כך שאלתי. עכשיו אני יודע שיש, אבל לא כל דבר שאנחנו עושים בדור שלנו, בהכרח שיש לו מקור. אולי זה מנהג שיתחיל עכשיו, אולי זה מקובל שנת 2024 אמר לעשות את זה, אני לא יודע. לכן, שאל אביך ויגדך, זה קניך ביום מרולך. אם לא תדעי לך יפה בנשים, יש לך דבר שאתה רואה, אתה לא יודע, אפילו אם אתה יפה בנשים, צאי לך בעקבי הצון, וראה את גדיותייך על משכנות הרועים. אז קודם כל לבדוק, היה דבר כזה? אני אשאל את כבודו, שכבודו היה ילד. מצוין, וראה שהגדולים מוחים בהם? זה אני אגיד לך, ללמוד תורה, אפילו מפי תלמיד תלמידו של הרב כדורי לא זכיתי, אבל זכיתי פעם שעשה לי ברכת כהנים. זה כן זכיתי. אני לא יודע גם כן למה, הוא שם. רק שאלתי את עצמי, כל הזמן הלכתי עם זה. איפה זה כתוב? הרב אולי חדש לי איפה זה כתוב. אני הלכתי ש... אז אני הלכתי... זה מה שאמר הרב, עכשיו הרב אמר את זה. אז פעם הבאה שיבוא יישב לידי, ניתן לו המיקרופון, נהנה. אז אני אגיד לכם. כל דבר שאנחנו לא יודעים, אנחנו הולכים ושואלים. אז אנחנו שאלנו את הזקנים, אז שאלתי גם בחוץ לארץ, וגם כמה וכמה מקומות שהם לאו דווקא, תגיד, שאלת רק עכשיו מה עשו בג'רבה. בסדר, זה סבא שלי, אבל באשכנז, גם עשו. והם עשו באותו דבר בצרפת, ובארצות הברית אותו דבר. ואתה רואה דברים שנעשו בכל המקומות, מה? כולם עושים דבר שהוא חס ושלום בלי מקור או שגוי. ועוד, שאני חושב שכשיש דבר שהוא לא ראוי, אז כשעושים את זה בפני הגדולים, הם עוצרים את זה.
אבא ש? כן. מה אומר? היו רוסים מחוץ לארץ. מאיפה כבודו הגיע? קורדיסטן, והיו רוסים. יופי, זה רק מחזק שבכל כדור הארץ, ככה היו רוסים. זה פלא, זה צריך עיון. אז עושים. אז באמת חקרתי, איפה באמת? בפשט, בגלל שכתוב שהשכינה שורה על האצבעות של הכהנים, אז כתוב, ויסתר משה פניו, כי ירא מהביט אל האלוקים. אסור להסתכל בפני השכינה, בזכות זה שהוא הסתיר את הפנים ולא הסתכל, אז הוא זכה. אז אנחנו מזהירים, בעצם מה אנחנו עושים? קוראים לילדים הקטנים שמסתובבים, בואו, תיזהרו. עכשיו, יש פה גילוי שכינה. בברכת הכהנים, על האצבעות של הכהנים, שורה שכינה. אנחנו צריכים להיזהר, מה לעשות? לא להסתכל, אז אנחנו מסתירים להם את הפנים. אגב, שאתה מסתיר, אבא, מה אתה עושה? זה שעה של ברכה, אתה זוכר שאני מברך? טוב, זה היה תירוץ שעוד רווח איפשהו בפני הציבור והיו אומרים אותם. אבל ראיתי דבר מופלא. כתוב, את הפרטים לתירוץ הזה אני לא יכול לומר לכם, לא כי אני לא רוצה, הלוואי והייתי יודע. זה כל לומדי הקבלה יכולים אולי להסביר לכם, אבל אני כן אומר לכם את הדברים כדי שתדעו. ראית דבר שעם ישראל מחזיקים בו, אם לא נביאים הם בני נביאים, לכן כתוב הנחלם, תעזוב אותם. ועוד שאתה רואה שבכל המקומות נהגו, הנה הוא מביא לך עדות בקורדיסטן, עדות מפרס, עדות מג'רבה. אני שאלתי את סבא, סבא היה כבר בן 80, והוא זוכר בתור ילד שהזקנים כן נהגו, והוא היה מתפלל עם רבי חלפון משה הכהן, עם ענקי העולם, אנשים שהיו גדולי תורה, אז ודאי שהם עשו משהו, היו עושים אותו, היה בזה סמך. כתוב ברבותינו, אז אני אומר, כתוב ברבותינו המקובלים, ידוע שיש קטעים מסוימים בתפילה, שבקטעים הללו, השליח ציבור, זה נהוג בכל קהילות ספרד, השליח ציבור מעריך בהם, או מנגן בהם. ראינו את זה בנשמת כל חי, פתאום השליח ציבור, אחרי שהוא עשה לנו הקדמה בגיל השם המלוכה, את המקם של השבת, אז הוא נכנס ועושה לנו נשמת כל חי בניגון, יש פה תוספת נפש. בשבעת עניים, הוא עושה לנו גם ניגון, גם שם תמונים כל מיני סודות. בחלק מהסידורים פעם היה ככה נוטריקון, אתה רואה של יצחק, רבקה, אלה הודעות, אותו דבר. הוא עומד ומנגן, קדיש, שזה עליית העולמות, הוא מנגן הכי הרבה. השליחי ציבור הם אותם אנשים שהיו מובחרים שבציבור, כמו שמרן כותב באורח חיים סימן נון ג' בהלכות תמים נוראים, הרמ"א רק כותב לחזק בזמן כל כך חשוב של זמני תשובה שהשליח ציבור יהיה מובחר. אבל כל יום שליח ציבור צריך להיות אדם המובחר שיש בציבור, ודאי שהוא רגיל לקרוא בתורה בנביאים ובכתובים מה שכתוב, והוא בן תורה, אז הוא יודע סודות גדולים שיש בתוך התפילה. עד כדי כך שהאיכל של שליחי ציבור, אומר רבנו ארי, זה איכל אחד קודם איכל התשובה. הוא כל כך איכל גבוה. אז השליח ציבור היה יודע שכשמגיע ברכת כהנים, זו שעה גדולה מאוד שהציבור צריך לכוון את אותם דברים שדיברנו, והאמת היא שעוד לא כתבתי לכם כלום. יברך השם כתוב בחייך, וישמריך בשעת המיטה, וישמריך בשעת הקבר, וישמריך מן הגיהנום. יש עוד הרבה להאריך, אולי שבוע הבא נמשיך. עוד לא הגענו לישא, עוד לא הגענו ליער, אבל רק יברך השם. ישמור רגליך מן הגיהנום, וכן הוא אומר בשמואל, רגלי חסידיו ישמור. אז יש כל כך הרבה לכוון, מתי נכוון את כל זה? לכן, שבוע מה פסח? לא, פרשת נסות. גם בפסח נעשה נשיאות כפיים, מה שתרצה. בלי נדר, שבוע הבא, שבוע פסח? נעשה שיעור על פסח, הבנתי. אז הוא כותב ככה, שכשאדם עכשיו אומר את אותם פסוקים, הוא שליח ציבור, אז הוא אומר, יברכך, ואתה שומע אותם מעריכים, והיום בימינו יכול להיות שהם מעריכים במקם, וזה טוב מאוד, אבל צריך שהראש
יכוון טוב מאוד את כל אותם דברים שיש. ויש עשרות דברים, אבל לפחות עיקריים. אם זה יברכך בממון, יברכך בשמחה, יברכך בבריאות. זה דברים שכתובים ברבותינו, יברכך בבנים ובנות, וכן הלאה. עכשיו זה השליח ציבור, הוא מכוון, בינתיים הפה עושה את המקם. הם יודעים לעשות את זה. והכהן מכוון בדיוק אותו דבר. כתוב ברבותינו שיש באותה שעה עולמות בשמיים שמאצילים עולם על עולם. הלשון במקובלים, אני יכול לומר אותה, לא מבין אותה, שלא תחשדו אותי במה שאין בחס ושלום. אבל כתוב ברבותינו שאדם צריך לכוון שיבואו מקיפי אבא על זה. לא מבין מה זה אומר, אבל בפשט זה כמו אבא ובן. כלומר, זה הזמן של האצלה של האבא לבן. ידוע שכל דבר שקורה בשמיים, באותה שעה פה בארץ אנחנו עושים בדיוק אותו דבר. עומדים האבות, עומדים הרבנים שנקראים אבי אבי רכב ישראל ופרשיו, ומאצילים את הברכה על הילדים באותה שעה, לא שהם מברכים. הברכה נעשית מן הכהנים או כצינור, כי דרכם זה עובר מהשם, או שהם עצמם מברכים והשם מברך את הכהנים. והאבות, כל אבא, כל רב ששם את היד על אותם בנים או על התלמידים שנקראו בנים, נקראו בני הנביאים, באותה שעה הראש מכוון שאותם עולמות שמאצילים ברכה מאבא לבן יאצילו את הברכה על הילד הזה, על התלמיד הזה. והשעה היא שעה גדולה מאוד ונשגבה מאוד בשמיים לזכות לדבר הזה. לכן כבר האבא עושה את זה, כי ככה הוא ראה את סבא שלו עושה ואת אבא שלו עושה. דע לך, אם ראית הלכה רופפת בידך, אתה לא יודע, לך תראה מה עושים עם ישראל. מה שהם עושים, תדע לך שיש להם יסודות גדולים מאוד. מויש, אני אתן לך עוד קצת. אם יש אדם שחס ושלום מפחד מן המלחמה שאנחנו נמצאים, והשם יחזיר לשלום את כל חיילי ישראל ואנשי כוחות הביטחון, ועכשיו אנחנו צריכים שמירה יותר חזקה, כי בחסדי שמיים היום בבית הכנסת נצפו הרבה מאוד בני תורה צדיקים, שהשם ישמור אותם, שחזרו מהישיבות הקדושות, ואנחנו מודים להם על כל השמירה שהם עושים לנו, ולומדים תורה במתק יומם ולילה. ועכשיו הם הגיעו לבין הזמנים, החובה שלנו לתת להם את כל הזמן כדי לנוח ולהחליף כוחות, בקויי השם יחליפו כוח, יעלו עבר כנשרים, ואנחנו צריכים ללמוד עכשיו קצת יותר, כדי לתת להם להתרענן, לקבל אותם בחיבוקים ונשיקות שהם הניטור הכרת האמיתיים, הם השומרים האמיתיים שלנו. אז אנחנו צריכים שמירה. שאתה רואה שיש גייסות, כך כתוב במדרש הגדול ובמשנת רבי אליעזר, ברוך הבא כבוד הרב, כתוב שמה, יברכך השם וישמרך מן הגייסות ומן המלכויות. שעכשיו אתה מגיע, אתמול הגעתי לאיזה חתונה שיהיה בניין הדעד, ומישהו מראה לי הודעה, הרב יראה, איראן אומרת שישראל תתחרט על מה שעשו. נו, אומר לי, עכשיו אתה לא מפחד? פתאום היה רעם, אז ברחתי. הוא אמר לי, אולי זה טיל של איראן? לא, זה לא טיל, זה רעמים, אמנם ניסן, אבל ג' ברכות היו, שתיים טובות, אחת לצערנו. היה רעמים וברקים, ברחנו, הבוקר גם היה קשת, זה לצערנו. אבל זה קרה בניסן, אתה רואה מה זה משנה איתי, הוא מחליף את הזמנים, אפילו בניסן באו הברכות הנפלאות הללו. כתוב שם שמי שמפחד בין הגייסות, המפחד מהשטויות של איראן, אל תדאג. שלא אחד בלבד עמד עלינו לחלותינו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. ואלה הפרסים כבר עשו שטויות פעם אחת, הביאו לנו פורים. הם רוצים עוד פעם לעשות שטויות? למה? תכף יהיה גאולה. לכן, לפחד לא צריך, לחזור בתשובה צריך. אתה מפחד? אומר מדרש הגדול, יעמוד בשעת ברכת כהנים ויכוון. יברכך השם וישמרך מן הגייסות ומן המלכויות, שנאמר, אוהבי השם, שנאו רע, שומר נפשות חסידיו, מיד רשעים יצילם. שומר נפשות חסידיו, ראשי תיבות, אותיות נחש.
אותיות נחש, גמטריה משיח. לומר שיעמוד נחש על ישראל להציק להם ולהקיש אותם, כמו שעכשיו אותם רשעים, זה לא משנה איך הם נקראים, זה אותה גברת בשינוי אדרת. יקראו חותים, יקראו פרסים, יקראו מה שהם רוצים. כולם תזרם ורוח תסיים וסערה תפיץ אותם, הן גויים כמר מדלי, כמו טיפה אחת מדלי מלא מים בפני השם, הם לא שווים כלום. וכשחק מוזניים נחשבו, מה שנשאר קצת אבק על המוזניים, גם זה כלום לפני השם באהבתו את ישראל. אתה רוצה בכל זאת שיהיה? אז כל הכהנים שיש פה וששומעים, תכוונו הרבה על עם ישראל, יש לכם כוח להציל את כלל ישראל, כולל עם שבשדות, מן הגייסות ומן המלכויות. ואנחנו נכוון לקבל את הברכה, תהיה כלי לקבל את הברכה. וזה מעט מה שאפשר להזכיר כרגע, כבר הגיע הזמן, אבל בלי נדר, בהמשך עוד חזון למועד, נדבר והשם יזכה אותנו בזכות ברכת הכהנים וכל הברכות, נזכה לגאולה שלמה עם הרה בימינו. יש פה הודעה בשם חכם שמעון, תלמידי הישיבות הקדושות היקרים מוזמנים לישיבת בין הזמנים בית הכנסת שיבה טובה. ואיפה איזה רחוב זה הרב? פישל? חוף פישל. וברכות גדולות וחשובות לכל מי שמחזיק תורה בכל המקומות ובעיקר שם. אבל הרב, כל מה שהם עושים בקצר, ברכה, ברכה השם.